קפיצה אל מעבר לים כדי לומר שלום לגדי מינטר. מעבר לאטמוספירה. מעבר לאטמוספירה, שהוא זכה בתחרות. בוקר טוב, גדי. זכית בתחרות לתכנון חללית לנאסא, ואתה נמצא באוניברסיטת דרום קליפורניה, נכון? משם אתה מדבר איתנו? נכון מאוד, רגע, זה לילה טוב, ערב טוב אצלך. ערב טוב. אז עכשיו אצלך שש בערב? לא, עכשיו 8:40 בערב. אוקיי. אתה חושך מאחוריי. אז תמיד אומרים, מגיל 21 תגיע לירח, אתה רוצה להגיע למאדים. כן. אז ספר לנו, מה בעצם היה בתחרות הזאת? אוקיי, אז בעצם תחרות של נאסא, של סטודנטים מכל רחבי ארצות הברית, לתכנון תחנת חלל מאוישת למאדים, שמה שמיוחד בזה, שבעצם יש בה, בתחנת החלל הזאת יש בה כבידה מלאכותית. זה מה שמיוחד בה. כלומר, עד עכשיו כל החלליות שיוצרו אי פעם על ידי בני אדם, יש להם, האסטרונאוטים בעצם מרגישים שהם בחוסר כבידה כל הזמן, והדבר הזה מאוד פוגע בבריאות של האסטרונאוטים. אז נאסא אתגרה אותנו בעצם למצוא פתרון לזה, ולתכן חללית שיכולה להביא 4 אסטרונאוטים למאדים עם כבידה מלאכותית. כמה זמן זה לוקח המסע הזה למאדים? המסע הזה תלוי בדיוק, אתה יודע, בדיוק במסלול, אבל בסביבות חצי שנה. אם נוסעים ישר, לא מתברברים בדרך. לפי הווייז. כן, לפי הווייז זה משהו כמו חצי שנה, משהו כזה. זהו? אתה אומר את זה בצחוק? לא, חשבתי הרבה יותר. למה? זה לא מעט. אוקיי, זה תלוי אם שולחים בני אדם או אוכל. אם נשלח אוכל, אז אנחנו ניקח את הזמן, שנה, משהו כזה, בשביל לחסוך בדלק. אבל תגיד, זה שאתם שמים שם כוח כבידה, זה אומר שמה, אין את האימג'ים של המברשת שיניים שמרחפת וכל הטריקים האלה שעושים? אנחנו זוכרים את אילן רמון. אילן רמון לדוגמה, כן. אתה מור עוד לפנים, זיכרונו לברכה. לא יהיה את זה, אבל בוא נגיד את זה ככה, הרי החללית עצמה כשמרכיבים אותה ובחלקים מסוימים של המסע, יש חוסר כבידה. פשוט אפשר, יש מנועים בצדים של החללית שמסובבים אותה במהירות של 3 סיבובים בדקה. 3 סיבובים בדקה, סליחה. אז לפני שזה מסתובב, אז כמובן שיש חוסר כבידה, אבל רוב המסע יהיה בכבידה של מאדים, אבל כמובן, לפני שאנחנו, אפשר יהיה להפסיק את הכבידה בשלבים מסוימים, אם נגיד רוצים, לא יודע, למלא דלק או איזשהו, אתה יודע, בדיקה מסוימת, אז שם מוצרים את הכבידה, ואז אפשר להחזיר אותה. והחללית יכולה לנחות גם על מאדים? ולהתחיל לדבר שם עם היצורים וזה? כן, לא, זה, המטרה היא שזה יהיה חללית שהיא סוג של מונית שתגיע ממסלול של הירח עד למאדים. אז אם אנחנו נוסיף עכשיו... שאטל כזה בין ה... כן, בדיוק, זה שאטל, ואם אנחנו עכשיו נוסיף... אבל אם אני רוצה לנחות במאדים, האם אני רוצה להישאר במאדים? כן, אז מה שקורה שמתחברת לחללית הזאת עוד איזשהו רכב קטן, רכב נחיתה, ששם, שהרכב הזה יתנתק כאשר החללית תגיע למאדים, הרכב יתנתק והאסטרונאוטים יוכלו לרדת ברכב, okay. הזה, לדחות ולעלות חזרה. טוב, איפה נרשמים? איפה נרשמים למסע הזה? כן, אנחנו רוצים, בבקשה, שתצרף אותנו. שמעתי שחתמו על איזשהו הסכם עם ישראל שחושבים למצוא עוד אסטרונאוט ישראלי או אסטרונאוט ישראלית, אז אולי תדברו עם סוכנות החלל הישראלית. אני מתנדב. הרשם. כן, האמת שנראה לי יותר מותר. כן. טוב, שאלה האחרונה הכי חשובה, אתה חושב שיש חיים על המאדים? רוב הסיכוי שלא, רוב הסיכוי שיש חיים באירופה. אירופה זה ירח של ג'ופיטר. ושם כנראה יש חיים, יש שם אוקיינוס ענק, מתחת לבין 3-10 קילומטר של קרח, ושם כנראה, הקונצנזוס הוא שכנראה הסיכוי הכי גדול של למצוא חיים במערכת השמש. ועכשיו עובדים על זה, יש לי גם חברים שעובדים על זה כרגע, להביא חללית לשם. תודה, כן. תודה טוב, גדי מינסטר, בהצלחה. תודה, ותעדכן אותנו מתי ממריאים. כן. בסדר גמור. יפה, ועד שנמריא למאדים, פיתוח חדש גם מנסה לפתור את הבעיה למי שצריך לצאת עם קלנועית, נאמר לחול, והופך את הקלנועית למאדים.